היא מצטרפת אלינו חברת הכנסת שרן השכל, הימין הממלכתי. שלום לך. שלום, בוקר טוב. רעיון ראשון שלך כאן בתוכנית הבוקר מאז כניסתכם לממשלה. איך המרגש? בתוכנית בוקר, כן. האמת היא שזה קודם כל תמיד כבוד להתארח פה בתוכנית שלכם, אבל בוקר עצוב, ואולי אני באמת אנצל את הבמה כדי לשלוח תנחומים להוריו של נועם אבדו, ש... נפל, בעצם כן. נפל בקרב בעזה, כן, מקדימה צורן, ליבי עם המשפחה, בטח אחרי היום הקשה אתמול עם כל ההזכרות והזיכרון, בוקר לא פשוט. כן, נכון, ואנחנו כמובן מצטרפים כמובן לניחומים למשפחה. הזכרת את הטקסים אתמול, היו שני טקסים, טקס ממלכתי וטקס אלטרנטיבי. מה דעתך על הטקס שהתקיים בפארק הירקון? תראי, שניהם היו טקסים, באמת מכבדים, נוגעים ללב. אני לא חושבת שאף אחד מהם לא השאיר עין יבשה. היום הוא יום קשה. הזמן כאילו עצר מאז השבעה באוקטובר למדינה שלמה. כולנו חיים את אותו יום ואנחנו נמשיך עד שנסיים את המלחמה, עד שנביס את האויבים שלנו. וכשאביב גפן עולה לבמה... כל התחושה הבאמת כבדה. וכשאביב גפן עולה לבמה ואומר, לא יגנבו לנו את הדגל, לא יגנבו את המדינה, ועברי לידר עולה עם חולצה שעליה כיתוב יהי זכרה מהפכה, זה גם משהו שאת חושבת שצריך להתקיים, בפרט בימים אלו? תראי, אני חושבת שאומנים במדינת ישראל הרבה פעמים תמיד לקחו את אותה קיצוניות. ואני אומרת לך את זה כמישהי שממש לפני 3 שנים הייתה עליה לא מעט ביקורת מהצד הימני, ובטח בשבועיים האחרונים המון המון ביקורת ולא מעט תקיפות, גם מהצד של השמאל, אותו דבר, באמת חטפתי מלא מעט מקומות. בצדק. תראי, זה אירוע מורכב, הרבה אנשים רוצים לבטא את עצמם, אני חושבת שצריך לאפשר להם את המקום הזה, ואפשר לנהל מסביב לזה שיח, ושיח מכבד. האם לקחו את זה צעד אחד יותר מדי? כל אחד לטעמו, וזה בסדר. ביום הזה, כל אחד מעצב אותו איך שהוא רואה, איך שהוא מרגיש, וצריך נראה לי לתת מקום לכולם, גם למשפחות משמאל וגם למשפחות מימין, גם למשפחות מהמרכז, הדתיות, החילוניות, כולם. זה מקום שאנחנו יכולים להגיד מה אנחנו מרגישים, טוב שאנחנו מבטאים את זה, ואפשר לדבר. אני ממש אתמול, אגב, באירוע ביבנה שהייתי, פתחו מעל גלי שיח עם בני נוער ועם משפחות שכולות, ודיברנו כן. על המון דברים, ולשמוע את בני הנוער היום, ברור. את מבינה איזה דור למדינה עתידי למדינה הזו יש, כמה תקווה הם מביאים, כמה כל אחד יכול לחלוק, והם יכולים לדבר על זה ביחד. כן. וזה העניין, תבטאו, הכל בסדר, יש לי ביקורת, אני אשמיע אותה, ואנחנו נוכל לדבר על אבל, זה. אבל אין לך שום ביקורת על הטקס? אני חושבת שזה מה שאתמול בערב והיום צריכים... אין לך בכל זאת, אין לך שום ביקורת כלפי טקס שמתקיים עם אמירות נגד הממשלה שאת מכהנת בה, במקביל התקיים טקס ממלכתי שגם איגד את כל קצוות... החברה הישראלית. תראי, כמו שאת יודעת, לא רק מתוך הקואליציה, יש ביקורת גם על לא מעט פעולות של הממשלה. אגב, גם אני ביקרתי. אנחנו פרשנו לפני 6 חודשים מהקואליציה, מהממשלה, כי הבנו שהמהלכים שהם קבעו לא יובילו לתוצאות הניצחון של המלחמה. אז ביקרנו אותה, וזה בסדר. אז מה גרם לכם להצטרף? אפשר לבקר, אנחנו המטרה שלנו, מה... לבוא ולתקן ולשנות. אז מה גרם לכם באמת שני להצטרף? שני דברים, הסיבה שבגללה פרשנו... אז שני דברים. אחד, המהלכים הצבאיים שאותם נקטו לפני 6 חודשים, אגב, חודש לאחר מכן, המדינה כולה הבינה מה אמרנו. לא היו מובילים לניצחון במלחמה הזו. לא היו מובילים לאותם תוצאות שהגדרנו כמטרות המלחמה. אמרנו את זה, צעקנו את זה, נלחמנו על זה. הבנו שזה לא הולך להשיב את המשפחות בצפון חזרה הביתה, זה לא הולך להביס... בינתיים השיגו הממשלה הזו שאת שייכת אליה עכשיו... כבר שבועיים, השיגה הישגים מאוד מאוד מרשימים, אנחנו רואים את המתקפות בצפון, גם את מה שקורה ברצועת עזה, לצערנו עדיין החטופים לא שבו, ואולי בעקבות ההצלחות האלה, אבל, אתם גם אבל החלטתם בדיוק... להצטרף ולרכוב על גל ההצלחות ולהיות חלק מן הממשלה. יש לי שאלה, כשאת קיבלת את אותה ידיעה שאנחנו הולכים להצטרף לממשלה, שאנחנו הולכים לגבות מהלכים צבאיים, היה עוד לפני אותם שבועיים דרמטיים גם בלבנון. לא, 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 זה היה, אנחנו אמרנו זה היה גם ממש במקביל. סליחה? זה היה ממש במקביל. אני רוצה להזכיר לך שבבוקר,
שבבוקר עוד אף אחד לא ידע מה הולך להיות, אוקיי? הדיונים גם יום לפני כן, זה לא עמד על הפרק. אני רוצה להזכיר לך, וזה בסדר, אנחנו אמרנו שאנחנו נגבה את הדברים הנכונים שהם יעשו, דברים נכונים ביטחונית, ואמרנו שכשתהיה לנו עמדת השפעה, הרי אלו שני הדברים שבגללם פרשנו. את טוענת שמתקפת הביפרים והחיסול של נסראללה קרה בעקבות כניסתכם לממשלה? זאת הטענה שלך? תראי, את יכולה, תקשיבי, את יכולה לפרש את זה איך שאת רוצה. אני אומרת לך שאנחנו אמרנו גם מראש שאנחנו ניתן גיבוי מלא למהלכים ביטחוניים נכונים שיובילו לניצחון, לתוצאות של ניצחון במלחמה הזו. אוקיי? תפרשי את זה איך שאת רוצה, אבל זו המציאות, זו העובדה. בסוף זה לא איך שאני מפרשת, זה איך עמדת השפעה, וברגע ש... איך שאזרחי ישראל יפרשו את זה, זה לא קרה לפני הרבה חודשים, זה קרה ממש בשבועיים האחרונים. את יכולה להציג את זה כאילו זה הצלחות שהושגו בעקבות הכניסה שלכם לממשלה? אני לא בטוחה שיתר אזרחי ישראל יסכימו עם עמדתך. תקשיבי, אני לא מנחסת את זה כאיזושהי הצלחה שלנו. אני מסבירה לך שאנחנו כאן כדי לגבות מהלכים נכונים שיובילו לניצחון במלחמה הזו. זהו. וזו הסיבה שבגלל הפרשנו, כשהבנו שהמהלכים לא יובילו לניצחון במלחמה, ואנחנו גם אמרנו לממשלה, אגב, לאורך 6 חודשים, שכשהם יבצעו את הפעולות שיובילו לניצחון, שבעצם יסירו את האיום של האויבים שלנו, כשהמעשים יובילו לניצחון של מטרות המלחמה, אנחנו ניתן להם גיבוי מלא, וזה מה שאנחנו עושים. וכשגדעון סער נמצא בקבינט ובתוך אותו סבב מצומצם, ויש לו עמדת השפעה ויש קשב, אז כן, אז אנחנו מוכנים, אגב, לשים את הכתף מתחת לאלונקה, להיות בתוך החדר של מקבלי ההחלטות, ולסייע בתקופה מאוד גורלית של מלחמה אמיתית, שכמו שאנחנו רואים, כנראה עלולה להתלקח ממש למלחמה אזורית. כן, אגב, מה את חושבת על התנהלות היועמ"שית, שגם לה, את יודעת, מן הסתם יש חלק בהתנהלות המלחמה, מינוי של גדעון סער? תראי, אני חושבת שבסופו של דבר צריך לעבוד עם יועץ משפטי, וצריך לדעת גם איך לעבוד עם יועץ משפטי. בואי, אני חושבת שהייתה לא מעט ביקורת מימין גם על היועץ המשפטי הקודם, להזכירך. את חושבת שהיועצת המשפטית גם כן לדבר על מי מינה את אותו יועץ משפטי. חברת הכנסת השכל, את חושבת שהיועצת המשפטית, גלי בהרב מיארה, מתנהלת נכון במערכה האחרונה, גם כלפי הממשלה, גם כלפי ראש הממשלה, גם כלפי שר המשפטים? אני אומר לך ככה. כמובן שגם במקרים מסוימים הייתה לי ביקורת על היועצים המשפטיים הקודמים, ויש לי גם ביקורת נקודתית על מעשים. מה הביקורת שלך היום? חלקם כן, חלקם לא, של היועצת המשפטית. תראי, העניין הזה שעדיין אין נהלים כיצד להעמיד לדין את אותם מחבלי נוח'בה, הוא בעיה. אבל צריך גם שר משפטים שיודע לעבוד יחד כדי לקדם את זה כמה שיותר מהר. כלומר, המטרה היא צריכה להיות מטרה משותפת, וצריך לדעת לרתום אותם. האם יש לי ביקורת? כן, בטח שיש לי ביקורת, אבל אני משמיע אותה באופן ענייני. אני לא פותחת איזושהי מלחמה חזיתית או מלחמה אישית בתוך אותם חדרי ממשלה. לאור ההתנהלות שלה ושימת המקלות בגלגלים של הממשלה, את חושבת שגלי בהרב מיארה, מינוי שוב נזכיר של גדעון סער, צריכה להישאר בתפקידה? תראי, אני קודם כל, כן, אני חושבת שסך הכל היא עושה עבודה מקצועית. אנחנו ראינו את העבודה גם מתחילת המלחמה, גם בגיבוי חיילי צה"ל וכוחות הביטחון. אוקיי? אני חושבת שאם הממשלה הייתה שמה בצד את אותם יריבויות אישיות, מלחמות אישיות, והייתה עובדת איתה בצורה נכונה, היה אפשר גם לקדם דברים בצורה הרבה יותר יעילה וטובה. אגב, לטובת המדינה. כן, הזכרת קודם שיש כלפי חשדנות בימין, והיה כלפי הרבה ביקורת. אני חושבת שבעקבות המשפט האחרון, ייתכן שתהיה עוד חשדנות לאור הדברים שאמרת ליועמ"שית, אבל את יודעת, זכותך להביע את עמדותייך האישיות, וזאת האג'נדה שלך כמובן. קודם כל, אני לא אמרתי... את מוזמנת אבל גם להתייחס... אז אני רק רוצה להגיב על זה. תראי, קודם כל, אני לא אמרתי חשדנות, אני אמרתי ביקורת. ביקורת. ואגב, אני מקבלת ואני מבינה, יש לי ביקורת מהצד הזה, ויש לי ביקורת מהצד הזה. אני את העמדות שלי לא שיניתי, אוקיי? אני הייתי עקבית לאורך אותם כל 9 שנים שבהם אני מכהנת בכנסת, גם מקואליציה, גם מאופוזיציה, גם עם תקווה חדשה וגדעון סער, וגם עם הליכוד, גם כן לפני כן. אוקיי. הביקורת שלי היא תמיד עניינית, תמיד מקצועית, ואני אמשיך לפעול ולהילחם למען אזרחי ישראל, כפי שאני רואה את הדבר הנכון ביותר. בטח בתקופת מלחמה, כשאנחנו זקוקים באמת לאחדות. אוקיי, אז ממש לפני סיום, מילה שלך על חוק אונר"א שקידמת. בסוף גם לך מגיע הקרדיט כאן. ממש בקצרה, אם אפשר.
אז אני כבר לפני 9 שנים סימנתי וידעתי שאונרה היא חלק מבסיס הבעיה באותו סכסוך ישראלי-ערבי, ישראלי-פלסטיני. וכשאני פעלתי באמת במשך 9 שנים כנגד הארגון הזה, והבנתי שגם עם משרד הביטחון וגם עם משרד החוץ אין שיתוף פעולה מלא לאורך כל 9 שנים האלו, בעצם כתבתי את אותה הצעת חוק כבר לפני 6 שנים, שבעצם מחייבת אותן רשויות, גם את משרד החוץ וגם את משרד הביטחון, לנתק איתם יחסים לחלוטין. הדבר הזה בעצם מנתק אותם מאותם עטינים, מה שינתק בסופו של דבר את חמאס גם מאותם עטיני שלטון ושליטה על אותה אוכלוסייה אזרחית. Okay. זו המטרה בהצעת החוק הזה, אני חושבת שזה צעד מבורך. ואגב, אם אנחנו כבר בנושא של חקיקות, אני רק רוצה להזכיר את הנושא של המילואימניקים יחד עם אותה קבוצה של קבוצה באמת מדהימה שאני פועלת איתה, שפועלת יום ולילה למען המילואימניקים בשורה של חקיקות, יחד עם שורה של חברי כנסת נוספים, שגם אמור להביא בשורה לחיילים שלנו. חברת הכנסת שרן השכל, הימין הממלכתי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה.